בשבוע הבא, בעזרת השם יתברך, יחול יום ההילולה הגדול של רבנו שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו וכל ישראל. יום רביעי בלילה, יום חמישי זה היום של ל"ג בעומר. וכשאנחנו מסתכלים, רבותיי, על הדמות הענקית הזאת, שרבי שמעון בר יוחאי, שאין לנו אפילו הגה ושיח או מילה לדבר בכלל, אין לנו השגה בגודל, בעוצמה, ביראת שמיים, בדבקות בבורא, בהשגות, זה משהו שלא נתפס בכלל. לא נתפס, לית דין בר איניש, זה לא בן אדם. אבל רבותיי, צריכים לדעת שכדי להשיג תורה, כמו של רבי שמעון, או בדרך שלו לפחות, צריכים מציאות של מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? מה זה המילה הזאת? מילה יותר מדי נעשתה כזאת מילה, מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש, למסור את כל הרצונות שלי, לוותר על עצמי. מסירות נפש, נפש בארמית, מי שלא יודע, אם נפשך לומר, אם רצונך נאמר. נפש, רצון. אני מוכן למסור את כל הרצונות שלי עבור רצון אחד. מהו הרצון הגדול שלי? אני רוצה תורה. אני רוצה יראת שמיים. אני רוצה עבודת השם. אני רוצה להידבק במי שאמר והיה העולם. אני רוצה להגיע למצב שאני והקדוש ברוך הוא זה אחד. ישראל הורייתא וקודשא בריך הוא אחד, הוא אני והתורה אחד, אני והשם אחד. אין שום מחיצה. מה מבדיל בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא? והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. זה המחיצה המבדלת בינינו לאבינו שבשמיים. הרבי מקוצק אומר, אנוכי עומד, משה רבנו אומר לישראל, אנוכי עומד בין השם וביניכם, כשהוא היה בהר סיני. אומר הרבי מקוצק, אתה יודע מה עומד בין השם ולבינך? אנוכי, האנוכיות שלך. זה מפריד בינך לבורא. הרצונות שלך מפרידים בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אם אני רוצה להגיע באמת למציאות שאני אהיה עבד השם, אני צריך לוותר. בפרשת שבוע, שהשבוע אנחנו נקרא פרשת בהר, שם כתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני. כי תבואו אל הארץ, ושבת הארץ שבת לשם, שדך לא תזרע. יש הרי שאלה גדולה שכולם שואלים, שרש"י הביא אותה. מה העניין שמיטה אצל הר סיני? מה קרה? ראיתם פעם, וידבר השם אל משה בהר סיני, כשאתה בנאות על ידיך, דרשם הר סיני, שברו את השבת. רק מצוות שמיטה מוזכר אצלה בהר סיני. תגיד לי, לא כל התורה ניתנה בסיני? מה עכשיו? אתם יודעים, כשאני לוקח גם כן את המצווה של את העניין של פרקי אבות, שם כתוב משה קיבל תורה מסיני. זה אבן יסוד. שכמו שאומר ברטנורא, שגם בסיני קיבלנו את העניין של המידות והדרך ארץ, שזה כל מסכת אבות. וגם כאן, עניין שמיטה אצל הר סיני. פתאום במצווה הזאת, המצווה היחידה שמוזכר הר סיני. מה קרה? למה? אלא רבותיי, מצוות השמיטה פירושה של מצווה להסכים לוותר על הרגשת בעלות בעולם הזה. האדם מרגיש בעלים. זה הקרקע שלי, אני צריך להתפרנס, אני צריך להביא מחיה לביתי, טרף לביתי, אני צריך לחיות. הפרנסה שלי באה מהאדמה, אז אני צריך לעבוד את האדמה. ואספת דגניך ותירושך ויצריך, לחרוש בשעת חרישה, לזרוע בשעת זריעה ולקצור בשעת קצירה. מה זאת אומרת? איך נחיה? פעם, העולם לא היה כמו היום. הייטק, שמייטק, אין כלום. יש לך אדמה, אדוני, תעבוד. זו הייתה הפרנסה, עבודת אדמה, זה מה שהיה. אנשים היו מחוברים הרבה יותר לבורא יתברך מטבע הדברים. מי שקרוב לאדמה, קרוב לאדמה, קרוב לבורא יתברך. הוא קרוב לאדמה, הוא עובד את האדמה, הוא קרוב לשם. למה הוא קרוב לשם? הוא צריך מים. הוא צריך מים, אז הוא כל הזמן עם עיניים למעלה. מי שקרוב רבותיי לדולר, קרוב להייטק, מה לא ולגשם? מבחינתו אפילו גשם אולי מפריע לו ללכת. הוא אומר לך, היום זה לא יום יפה. למה? יורד גשם. חקלאי אומר לך, זה היום הכי יפה בעולם. גשם! הכל עכשיו יהיה שפע. גשם, הוא בשבילו איזה קללה, הוא בשבילו איזה ברכה. למה הוא לא מבין כלום? אין לו קשר עם הדבר הזה. רבותיי, שבא בורא יתברך ואומר לנו, חברים, תארו לעצמכם שאני בא היום לבן אדם פה, מכל היושבים פה, ואני אומר לו, אדוני,
שנה אתה לא הולך לעבודה. מה זה? שנה אתה לא הולך לעבודה. עבוד הרב, קח את הכיפה, תהיה בריא, בזאת נפרדת דרכנו. זה הלכה? אני לא רוצה להיות בהלכה הזאת. מה אני יכול לומר לך, אדוני, שנה אתה לא עובד. אבל אתה בזמן המזה עבודה, אדמה. לא רק שאתה לא עובד, גם מה שיש לך בשדה, אתה צריך להפקיר. כל מה שיגדל, הפקר. אתה לא בא לבית, כי לי כל הארץ. מה עושים? וחיתו מירו, מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. מה עושים? רבותיי, שנה שלמה בן אדם לא עובד, אין כלום. מה נחיה? הקדוש ברוך הוא מבטיח. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. רבותיי, שנה שישית מוציאה לשנה שישית, לשביעית ולשמינית. למה? אתה צריך שזרעת בשביל, לפני זה זרעת בחמישית בשביל השישית, צריך לאכול בשישית. אחר כך בשביעית אני לא זורע, יוצא בשביל השביעית. ואחר כך בשמינית אני רק מתחיל לזרוע. אז בשלוש שנים באה התורה במבטיחה לך עליי. כך. רבותיי, מי יכול להבטיח הבטחה כזאת אם לא בורא יתברך? רבותיי, זה לא יום ולא יומיים, זה מאז מתן תורה, עד עצם היום הזה, היום הזה לא כל כך מצוי המציאות הזאת, אבל עד עצם היום הזה, רבותיי, יהודים בכל מקומות משמעותיהם, שהיו בארץ ישראל, עבדו ועשו וראו ישועה פילי פלאות. ניסים שאי אפשר לתאר. זאת אומרת שמצוות השמיטה היא לוותר. להגיד, אני מוכן לוותר על הכל, בכל מאודיך, בכל מאודיך, בכל ממונך. כך ריבונו של עולם. אני מוכן לבדק גם את נפשי, גם בכל נפשך. והאדם הזה שנה שלמה לא עובד. ולא רק זה, גם אם מישהו חייב לך כסף, חייב לך כסף, והגיע שנת השמיטה, שביעית מסמתת להלכה בסופה, ולא בתחילתה. אין שביעית, היא מסמתת אלא בסופה. סוף השביעית הגיע השנה הזאת, למשל, הגיע חודש אלול, נגמר אלול, הגיע לפני תשרה, כל החובות נעלמים. מישהו חייב לחבר שלו 100,000 דולר, מיליון, 10 מיליון, הלך החוב. אומרת התורה, וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל מה שידוע אשר יהיה שם ברעהו. מה זה אומר? בא לך מישהו, ואלה, אתה חייב לי 10 מיליון. טק. בדיוק עכשיו נגמר החוב, נשמע. מה זה? זה היה השנייה האחרונה, שבה יכולת לדבוע את החוב, אבל עבר. 10 מיליון! הוא לא יכול לדרוש את החוב. הוא לא יכול לדרוש את החוב. ואפילו יותר מזה, אם בא אליו ההוא ואומר לו, עזוב, לא נעים, קח את הכסף. יודע מה אתה צריך להגיד לו? חייב להגיד לו, משמת אני. אני משמת. ואם הוא אומר לו, אף על פי כן מותר לקחת. תראו לעצמך, אומר לך, קח את ה-10 מיליון, משמת אני. שם ישמע אותך, תזכה למצוות. מה חייס, מקריקיתי שתגיד לי אף על פי כן, אבל אתה לא, הלך הכסף. אתם יודעים איזה עירת שמיים צריך בשביל זה ואיזה אמונה צריך בבורא? אני אשאל אתכם שאלה, אתם יודעים על מה אני מדבר? זה מטורף. זה מטורף. רבותיי, אדם, הכסף שלו זה כסף, אחי, עבדתי עליו, הוא צודק. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אדוני, אני פה. תוותר. זאת אומרת רבותיי שמצוות השמיטה בכללותה, גם הקרקע וגם הכסף, בא להגיד לך, יש כאן בעל הבית, אתה לא בעל הבית, אל תתיימר להיות בעלים, כי לי כל הארץ, אם יש לך פרוטה בכיס זה שלי. אתם יודעים מה כותב האור החיים הקדוש על הפסוק, עם כסף תלווה את עמי את העני עמך. אומר אורחם הקדוש, עם כסף תלווה את עמי, שתעשה הלווה. חזל אומרים, פה מה שכתוב אם, זה לא אם, זה ציווי. האם הזה, כמה מקומות בתורה שכתוב אם, זה לא אם תרצה ואם לא תרצה, זה ציווי. עם כסף תלווה את עמי, יש לך מצווה להלוות ליהודי. כמובן שאתה צריך לבדוק שהוא לא רמאי וכו'. אחרי שאתה יודע הכל, יש לך מצווה תעשה מדורייתא. מה זה את העני עמך? אומר הרוחיים הקדוש, שתעני עימך, תדע לך, מה ששייך לעני זה עימך. השם נתן לך את החלק שאני אצלך, כי אתה רק פקיד כדי לעזור לו ולתת לו. כך אומר הרוחיים. זאת אומרת, רבותיי, שהרבה דברים אצלנו זה פטה מורגנה. אתה חושב שזה שלך וזה בכלל לא שלך? אתה חושב שהארץ שלך? אתם יודעים, פעם שני אנשים הלכו, רבו ביניהם, שני אחים, שלי, שלי האדמה, מה פתאום זה שלי? ריב, פצצות! אין מה, לא יודעים כבר מה לעשות. כולם מנסים פשר, שום דבר לא עושה. בסוף מישהו אמר להם, חבר'ה, יש פה רב בעיר שלנו, רב תותח. הוא בטוח יוציא אתכם מהסבך.
הלכו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, זה שלי, זה שלי, של מי זה? אמר להם הרב, שנייה, אני יודע שמות קודש ואני אפתור לכם את הבעיה. שמות קודש, שנייה. הרב שכב על האדמה, שם את האוזן ושם את הפה שלו ככה. הוא אומר, מה אתה עושה? הוא אומר, אני מדבר עם האדמה. מה? וואו, איזה רב קדוש, מה אמרת לה? מה שאלתי אותה למי היא שייכת? מה היא ענתה? הוא אמר, עונה עם הרב, היא אמרה ששתיכם שלה. את שתי חיים תיקח. של מי האדמה? שתיכם שלה. בסוף כולם נכנסים פנימה. מה אתה שלי, שלי? כלום לא שלך. אפילו אתה לא שלך. אנשים באים, אני ואני, מי אתה? מי אני? מי אנחנו? מה אנחנו? מה חיינו? מה כוחנו? מה עזינו? מה? מה? מה הוא האדם? תגידו לי, רבותיי, טק, פאף, חיידקון קטן, משהו קטן, קריסת מערכות בר מינן, אין, הוא איננו. מה? היום בבוקר ראית אותו. זכית. זו הייתה הפעם האחרונה שלך, ידידי. לא תראה אותו יותר בעולם הזה. הוא איננו. איך זה יכול להיות? שבוע שעבר אנשים ראו את החבר שלהם, דקה לפני, שנייה אחרי גרזן בראש, אין בן אדם. צערי הרב, אני הלב שלי כל השבוע הזה שורף, אתמול הייתי בבית של שני הנרצחים באלעד לנחם אותם, לחזק את המשפחות, אני רוצה לומר לכם. זה מזעזע. אי אפשר להכיל את זה. לראות את הילדים, את האלמנות, אי אפשר להכיל את זה בשכל, אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר. והכי מרתיח, רבותיי, אנחנו נמצאים בזמן גאולה, ובזמן הזה אין לנו על מי להישען, רואים את זה כל יום יותר חזק, אין לנו על מי להישען למישהו בשמיים. המדינה שלנו, רבותיי, היום יותר ערבית מאשר יהודית. כולם מקבלים פה גב, המחבלים מקבלים גב, מחבל, הולכים, תופסים אותם מאחורי שיחים. תשברו להם את השיניים. תשברו להם את השיניים. תשברו להם את הלסת. תביאו אותם שבורים. הוא מבקש בנושא, מה עשית? בגוע. כאילו הוא הלך לקנות במכולת עם מחה אסמו. יש לך סיגריה? הוא שואל אותו. הייתי מביא לו אותה דולקת בתוך הלשון שלו. מה אתה מביא לו סיגריה? מה הולך כאן? רבותיי, מישהו יכול להגיד לי מה מתרחש כאן מול האף שלנו? למחבלים לא נוגעים ולא מרביצים. איזה תונאית אתמול מתה. חבל שלא מתה לפני שנה. עם מחה אסמאי וכל החברים שלה. שונא ישראל, מה היא הולכת להפיץ? נגד עם ישראל. אכפת לי ממנה שתלך לעזאזל וכל החברים שלה. מלא את הסבתא שלי. כל המדינה רוגשת. מתה עיתונאית. אז מתה עיתונאית. אני לא שואל למה היא מתה. אני שואל למה היא לא מתה מזמן. למה היא מתה? באמת למה היא מתה? למה רק עכשיו? זה מטורף. במחבלים לא נוגעים, רבותיי, הראו לי תמונות אתמול במירון. חרדים שברו להם את הפרצוף. מדממים על הרצפה השוטרים. על מי הם גברים? על חרדים. מחבל? זורקים אבנים בירושלים בקבוקי תבערה על חיילים המתחבאים. הבנת איפה אנחנו הולכים? אנחנו בגלות הכי מצערת שיכול להיות בעולם. זה במדינה שלך, כביכול, בארץ שלך, השוטרים שלך, הרסקו אותך ואת הערבי ואת המחבל ילטפו. אז מישהו יכול להגיד, המדינה שלי, חגגנו עצמאות שנה שעברה. עצבנות. זה עצמאות, לזה קוראים עצמאות, מדינה שנותנת גב למחבלים ורוצחים. השבוע ניסו לעשות הצעת חוק בכנסת, להוריד בתנאים של האסירים הערבים והמחבלים האלה בכלא. רבותיי, יהודי נכנס לכלא, רע לו. אלה נכנסים, נותנים לו להיות עם החברים שלו בכלא, נותנים להם טלוויזיה, והערוצים של הערבים, ניסו פעם אחת להוריד להם את הערוצים של הערבים, של אל-ג'זירה וכל זה, הם עשו שביתת רעב והחזירו להם. תשבטו רעב, תשבטו שבתיכם, אני אשמח שהם ימותו, אני אגיד ברקוד. אני אגיד לו, יישר כוח. כל הכבוד שאתה מת. מה? הוא רוצה למות ש... אתם שמעתם כזה דבר? יחיא סינואר, שהשם יסנבר לו את העיניים, שיקח לו את העיניים, יוציא לו אותם עם כפית, ימח שמו. כלב בן כלב היה בכלא הישראלי, היה לו גידול במוח כמו כדור טניס, חבל לו, אכל אותו. המדינה שלנו עשתה לו ניתוח, הוציא לו את הגידול, ותראה מה זה הגידול הזה עכשיו. תראו מה הוא עושה לנו. זה מדינה של מטורפים. זה אנשים שאין להם טיפת שכל וטיפת יראת שמיים. כך נראה עולם ללא תורה. כך נראה עולם ללא יראת שמיים. באין חזון ייפר העם. תדעו לכם, זה אדם שאומר שלו, אם אין חזון לעם ישראל ייפר העם. פרועים, מה זה פרוע? איך כתוב שם? משה רבנו אומר, וירא משה כיפר, איך כתוב שם? כיפרו, איך כתוב שם?
ברכתי הפסוק, כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם, כי פרוע הוא, העם פרוע, מה זה פרוע? גלוי, אפשר רק לפגוע בו. בין חזון יפר העם, ואתה רואה את זה. אבל כל מה שכתוב בתורה זה דוח, זה אמת לאמיתה, אי אפשר לברוח מזה. ואנחנו רואים נגד עינינו מדינה מזעזעת, מזעזעת. סיפרו לי היום, אחמד טיבי, הוא בכנסת המדרוב הזה, הוא דוחף שוטרים, מעיף אותם בשביל להבריח הערבי שלא יגעו בו. אני רוצה לראות שאיתמר בן גביר יעשה את זה, אתם ישברו לו את השיניים שלו. הוא כבר חטף מכות משוטרים. יהודים מרביצים, ערבים, זה, הכל פה, משאירים אותם בכנסת, קחו שוחד, 500 מיליון שערו בכנסת, אל תשתו. חכה, הוא צריך למחכות לו, מה הוא יגיד? מה אתה אומר, מחמוד הבוס? רגע, אני אשאל את מלך ירדן, מה שהוא יענה, אני אגיד לכם. אתם יודעים באיזה גלות אנחנו נמצאים, רבותיי, שולטים עלינו ברמות שאין, זה לא נתפס, ואנשים יושבים פה, תרימו עיניים למעלה, ריבונו של העולם, תמנו מראות, השש, בוא נה, מה הולך כאן? אנשים, אנחנו, מי אנחנו? יש לנו צבא. הצבא שלנו יכול לראות בערבי אחד, תגידו לי אתם, תופסים מחבל, אסור לגעת בו, אסור לראות בו, אסור, אל תלחץ לו על היד, שלא יהיה לו נמק, שלא יהיה לו כחול. מה כחול? אני צריך לצבוע את כולו בשחור, זרוק אותו לים, שיכולו אותו קרישים, ימח שמו ויאבד זכרו, שיתפוצץ הרחם שהוא יצא משם. ימח שמם, זה לא נתפס לי. רבותיי, כמה ילדים בוכים. מדינה מתקצבת מחבלים. רבותיי, תראו שכל מחבל שנהרג, המדינה עוזרת למשפחה שלו, יש להם תקציב. תגידו לי, הילדים האלה עכשיו שערו, הכניסו לאבא שלהם גרזן בראש, המדינה לתת להם כסף? מה הולך כאן? תגידו, אני לא מבין. הרוצח נהפך לקורבן, והנרצח נהפך ל... מה הולך כאן? עושים יום זיכרון למחבלים? מה עוד אתם רוצים? נו, מה? אני לא מצליח להבין לרגע, רבותיי, מה מתחולל מול העיניים שלי. אבל אני מבין. אתם יודעים מה אני מבין? שאני בגלות נוראה, ואני מבין שאנחנו עברנו על כל הגבולות אצל הקדוש ברוך הוא, ואומר, סטופ. אתם יודעים מה אומר הנביא? אני אתן לכם לחזור בתשובה, ואם לא, אם לא בחמה שפוחה ובקצף גדול אמלוך עליכם. אומר, אני אמלוך עליכם בסוף. לא בדרך טובה, נשבור לכם את כל העצמות. בבקשה, זה מה שאנחנו רואים מול העיניים שלנו. אני אומר לכם, אני כל השבוע הזה מתהלך היום, שורף לי הנשמה שלי, כל כך כואב לי, אני לא יודע איך להכיל את זה, ואני אומר, אנחנו צריכים לדעת רבותיי, כשאנחנו נזרוק את השכל שלנו ונסמוך על הקדוש ברוך הוא, הכל יהיה טוב. הכל יהיה טוב. יונתן פולארד מספר, אומר, אני צריך לפתוח את הפה, אני אספר לכם מה יש בכלא בארצות הברית. מה עשו לו? הוא אומר, שם אתה נמצא בכלא, אתה מתחנן למות. פה הם נמצאים בכלא, הם נכנסים למחבלים, הם יוצאים עם תואר, נכנס אהבל, יוצא פרופסור, פרופסור לפצצות, הוא מכין, הוא יודע כבר להכין את הפצצות. אתם מבינים? רבותיי, הכל הזוי. אני אומר לכם, זה נשמע כמו חלום בלעות, זה לא נשמע אמיתי. אני אומר לכם, אני מספר לכם דברים שאתם יודעים אולי, ואנחנו רגילים להם. אנחנו אפילו לא חושבים, כי נהיינו משוגעים. אם נעצור להתבונן, אנחנו נתעלף, אנחנו נבכה, אבל אנחנו לא בוכים כבר. מה אתה רוצה? זה מה ש... בנט, מנדיט, לפיד, לפידים, שרפו אותנו, אז לפידים האלה. מה נהיה פה? אבל זה לא בגללם, עוד הפעם. אם עם ישראל לא חוזרים בתשובה שקדוש ברוך הוא נותן להם עליהם מלך קשה כהמן וחוזרים. והנה בבקשה האמנים האלה. הנה בבקשה, קיבלנו אותם. קיבלנו אותם אבל כמו שצריך. אנחנו חייבים לעצור, אבל אתה לעשות סטופ, ולדעת מי בעל הבית על העולם. מי בעל הבית על העולם? לב מלאכים ורוזנים ביד השם. מי המליך את בנט? הוא. לא העם, שטויות. הוא. הקדוש ברוך הוא ממליך. מי שולח עלינו את כל המשוגעים, הוא. למה? תחזרו הביתה. ברווזים, ברווזים, בואו הביתה. לא רוצים? טוב. אז זה ויתרוף אתם, לא פחדים? בואו נראה. לאן אתה בורח? ממי תברח? מהקדוש ברוך הוא אפשר לברוח. לאן? אין לאן. רבותיי, אנחנו מוקפים מכל הכיוונים, אנחנו מאוגפים. איפה שלא תסתכל אתה בבעיה. פחד אימים. ערבי שנראה לך הכי תמים, אתה לא יודע מה. לפני 7 שנים, השבוע סיפר ממישהו, אני לא שכחתי את זה, אומר, לפני 7 שנים היה איזה חייל אחד בחיל האוויר, כל יום לוקח ערבי אחד, היה עובד, מהעבודה, לבית, מקפיץ אותו כל יום, 2 שנים, אחרי 2 שנים הוציא סכין, דקר אותו למוות, שבהם אמונה. אלה שהשבוע שעבר רצחו, היו עובדים באלעד, כולם הכירו אותה, עבדו שם ביש, בעין, אני יודע במה הם עבדו, זה שהביא אותה מלוד, מסכן, רצחו אותו בתוך האוטו, כבר בצהריים דפקו לו את זה. שבועיים, כל עוד כמה שבועות היה מביא אותם לילד, מחזיר אותם. טורף!
אתם מאמינים בהם? אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, מי שגבר, לא מעסיק אותם יותר. לא מעסיק אותם, גם אם קחו לך שקל. לא מעסיקים אותם. לא מעסיקים אותם, שילכו לא יודע לאן. לא מגיע להם לקבל מאיתנו עבודה, לא מגיע להם. הם, איך אמר שלמה המלך, משיב רעה תחת טובה לו תמוש רעה מביתו. אתם יודעים כמה אנשים היו בגוש קטיף, שהיו מעסיקים אותם? יש לכם כמה סיפורים היה? שנים היו עובדים אצלם, פתאום שם לו סכין בגב, הורג אותו. על מה ימח שמך, על מה? על מה? אבל זה גזירת עליון. זה גזירת העליון, רבותיי. אנחנו נמצאים בתוך גלות מטורפת. אבל אנחנו צריכים להתחיל להבין שיש כאן בעל הבית. לא יעזור לך לא הצבא. ולא כיפת, אנשים אומרים, כיפת ברזל, מה, מצילה אותנו? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, עם כיפת ברזל ובלי כיפת ברזל, אני מבטיח לכולם שיהיה אותו תוצאה. מבטיח לכם. מי ששומר עלינו, ישמור עלינו גם בלי כיפת ברזל. אני רוצה להגיד לכם, יש לי ראיה לזה גם. אתם זוכרים, במלחמת, איך זה נקרא, המלחמה הזאת עם עיראק, איך קראו לזה אז? מלחמת המפרץ. אתם זוכרים, הם ירו לפוטין, הם הביאו לנו פטריות. אז היה לנו פטריות. באמת הפטריות הזה עזר? אפילו טיל אחד הוא לא הוריד. אחד, הוא לא הוריד, ולא רק זה, הוא הרבה פעמים מסתובב וירד על בתים של אנשים. אתם מבינים? זה מה שיעזור לנו. שהקדוש ברוך הוא רוצה, שהקדוש ברוך הוא רוצה, גם מטאטא יורה. שהוא לא רוצה, רבותיי, גם רובה וגם טנק, לא יירא. אנחנו לא תלויים בכלום, רבותיי, לא תלויים בכלום. אנחנו תלויים בתורה, ביראת שמיים, במצוות, זהו. זהו! לא במטוס כזה, הייתי שבוע שעבר, הסתובבתי בארץ, הייתי בדרום, מהבוקר עד הלילה. יצאתי מהבית ברבע לתשע בבוקר, לא אכלתי אפילו ארוחת בוקר. לא היה לנו זמן לנשום. משיעור לשיעור, משיעור, מאופקים ליבנה, מיבנה לקריית מלאכי, מקריית מלאכי ללוד, מלוד לחולון, מחולון לראש העין, מראש העין לפתח תקווה, פתח תקווה לאור יהודה. 12 בלילה הגעתי הביתה. מרוסק. אז שהיינו שם בקריית מלאכי, כן דומה לזה היה? כל רגע אתה רואים מטסים. שלוש מטוסים, אחד מפה, אחד מפה, אחד מפה, וכולם... מה אתה עושה עם זה? יורה על החול? איזה מטוסים, קרע את כולם. ואלה, אתה לא יורד להם חבל בראש. אם רובה אתה לא יורים, זה אתה תראה, מה אתה עושה עם זה? מה אתה עושה? תגידו, מה אנחנו שווים? תגידו לי, יהיה לך מטוסים, הקשור הוא קושך את הידה, אומר, הנה, קח הכל, אדם שלך קשורות. מצד שני, אני אראה לך הפוך. תראה את החשמונאים, לא היה להם כלי מלחמה, בואו עם מזלגות. להילחם עם יוונים, מלומדי מלחמה, פרקו את כולם. מה למדת? אלה ברכב, אלה בסדר, ברכב שמה שמלוקים עושים. יכול להיות לך את כל הנשק שבעולם ולא תצליח כלום, יכול להיות שאני איתך, זה הכל בסדר. רבותיי, כדי להצליח צריכים מסירות נפש. מסירות נפש זה להבין אפילו הכסף שיש לי הוא לא שלי. הקרקע לא שלי, אני לא שלי. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. מדבר לפעמים אנשים על עזרה. תעזור לישיבה, תעזור. תן לי, אני מסובך. בגלל שאתה מסובך תעזור. אנשים חושבים הפוך. התורה לא תוריד לך את הכסף, התורה רק תשמור לך על הכסף שיש לך ממילא. תשמור לך על הנכסים שלך. לא מפסידים מזה. אנשים עושים חשבון, יש אנשים מבטלים הוראת קבע של 50 שקל, שמדברים איתם ואומרים, לא, אני לא יכול. 50 שקל. מעניין, הוא באמת מבדר על מנה פלאפל בגלל שאין לו 50 שקל. אני באמת מתפלא, אני שואל את הקושיות האלה, אני לא מבין. ביטולים של הוראת קבע מטורפים בישיבה, ואני מסתכל, אני אומר, בנו של עולם, איפה טיפת המסירות? השם לא נותן לך לחיות, לא נותן לך לנשום. פעם אחת אתה עושה צינון, אתה הולך לבית מרקחת לקנות מלח, יאללה יותר. על מה? על מה אתה מתקמצן? על מה אתה מתחשבן? לא איך שזה מגיע לתורה, כולם מורידים. למה אתה מוריד? אם יש משהו בעולם ששומר עליך ועל המשפחה שלך, זה זה. יכול להיות שחסכת 50 שקל, אולי חס ושלום, אחר מחרתיים יקרה לך משהו, וזה יגן עליך, צדקה תציל ממוות. אם ביקשת לעשות צדקה, עשה עם עמלי תורה. מה? לא, כסף, אני עובד עליו וזה, ואני מסתכל בחשבון, ואני רואה את הירידות, זה עושה לי, אני עושה חשבון. עכשיו, מה הוא עושה? משה עושה חשבון. רגע, 50 שקל, חודש, 10 חודשים, 500, שנה, 600. 600 זה מלא כסף. 10 שנים, 6,000 שקל. מה, נתחתנתי איתם? יש מישהו ששומר עליך, בן אדם. אם יש מישהו ששומר עליך, זה 50 שקל האלה. וזה בושה שאדם מתחשבן על מספרים כאלה. אם יש משהו בעולם שישאר לך לעולם הבא, אח שלי, הכסף היחידי שישאר לך זה זה. זה הכסף היחידי. וכשאני אומר לך היום תתרון, בעולם הבא אתה תצעק עליי, תגיד לי הרב, למה לא צעקת עליי יותר? אתה עושה לי טובה? למה לוקח את זה הביתה?
אני נותן את זה לאברכים שיוכלו ללמוד תורה, שיהיה להם שקט. תראו את האברכים איזה מסירות נפש, 1,300 שקל בחודש מקבלים, 1,200 שקל. מי היה מוכן פה ללכת לעבוד בשביל 1,200 שקל? לא היית יורד מהמיטה. היית אומר, עזוב, תן לי לישון. מה, 1,200 שקל, מי יעבוד בשביל זה? תחשבו על זה, על המסירות נפש הזאת. אשתו מוות, ויהיה עוד 3,000-4,000. מה הוא משלם שכירות? מה נשאר לו? והם חיים הכי טוב מכולם, בורא עולם מראה להם. ברכת השם היא תעשיר, ולא יוסיף עצב עימה. אני איתך. האדם שתורם חושב שהוא מפסיד? מאיפה בא השטויות הללו? חוסר אמונה משווע. אדם חושב שאתה מחזיק את הישיבה, הישיבה מחזיקה אותך. אתה לא מחזיק את הישיבה, היא מחזיקה אותך. זה שהשם נתן לך רשות להיות שותף בלימוד תורה זה חידוש. החידוש הזה של שכר וזבולון, שאתה עובד ונותן, אבל זה כסף שלי, הלו, שמות, אפילו חוב אתה צריך לוותר. אתה מדבר איתי על זה? זה שומר לך על הממון שלך. וברכה השם וישמריך, אומרים חז"ל, וברכה השם בממון. וישמריך, אומר רש"י, מי שנותן לך ממון, אם בא היום ביל גייטס, היום ביל גייטס זה כבר נהיה פושט. אלון מאסק, וואו. אז מישהו עשה חשבון שאם הבן אדם הזה, אלון מאסק, יבזבז במשך כל שעה, הוא יבזבז 300,000 דולר כל שעה, מעכשיו, כל החיים, כל שעה 300,000 דולר, יגמר את החיים שלו והוא לא גמר אפילו את חצי הכסף. אתם יודעים מה זה? זה בזבז 300,000 דולר בכל שעה, זה אי אפשר, אפילו אם תרצה, כמה פלאפל תאכל, מה תקנה גלידות, כאילו מה, תשים גלידה אחת בעין הזאת, אחת בעין השנייה, מה? כמה כסף יש לו? זה משהו מלתורה. לחשוב על, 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 על הכמויות של העושר הזה, כן? אז אם הוא יבוא היום וירצה להציע לך, וירצה להציע לך לתת לך 1,000,000 דולר, 10,000,000 דולר. רבותיי, ביחס, אם הוא נותן לך עכשיו 10,000,000 דולר, מישהו אמר לי היום, הרב, אולי נדבר איתו, שיתרום את הישיבה. אמרתי להם, אתה יודע, הישיבה שלנו 25 מיליון לבנות אותה, ביחס, אם הוא נותן את זה, אתה נותן 30 אגורות בויברך דוד, זה הרבה יותר מה שהוא נתן ביחס של הכסף שלו. זה 30 אגורות בויברך דוד, טוב, קחתי, שיהיה ישיבה, מה אכפת לי? מה זה, הייטק עושים שם? בטח, הייטק, אני לוקח, מה זה, טק, טק, רק לוקח, מה אתה השתגעת? תחשבו על זה, אם הוא בא עכשיו ונותן לך 10 מיליון דולר, הוא יכול לתת לך? בוודאי? זה אפילו לא בדיחה בשבילו, אני שואל שאלה אחרת. אם הוא נותן לך, הוא יכול גם להבטיח לך שזה יישאר אצלך? חלומות בלילה. תראה, אני נותן. אם יגנבו, אני לא, אין אחריות. אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא נותן לך ממון גם וישמריך, הוא גם יכול גם לתת לך וגם לשמור לך עליו מהגנבים והמזיקים. זה אף אחד לא יכול לעשות. אתם הבנתם את זה? אני, מי אתה? תרוויח, לא יודע כמה. בן שלי אבינועם, השם ישמור אותו. הוא לא פה עכשיו, השם ישמור אותו, הוא מספר לי, אומר לי, יש לי חבר, אבא, יש לי חבר, לא יודע, אולי יש פה כאלה שהכירו אותו. הוא עבד במשך שנים, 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 והרוויח כסף, כסף שחור, מה הוא היה עושה? שם את כל הכסף בתוך הספה בסלון. חפר שם, שם בפנים. במשך שנים, לא יודע כמה, 8-10 שנים, הוא חסך 3-4 מיליון שקל. יום אחד הוא אמר, טוב, בוא נוציא את הכסף. הוא פותח את הספה, הכל חול, אש אכל לו את כל הכסף. אתם יודעים מה קרה לו? הוא עכשיו בבית משוגעים. דרך מוחו, זהו. הוא לא יכל להכיל את זה, הוא בבית משוגעים, אין כסף, הוא רע חול. שמעתם על מה אני מדבר? יברך השם, אבל וישמריך, מי? שיוכל לך את הכסף. אני, מי אתה? אתה יכול לשתול באדמה, אתה יכול לשתול באדמה, חיטה, מישהו מבטיח לך שזה יגדל? שידפון, ירקון, אולי לא ירד גשם, צריך ניסים הרי. חז"ל אומרים שיש לנו סדר זמן נקד, זרעים מועד, נשים נזיקים, קודשים טהרות, שזה נקרא, והיה אמונת עיתך חוסן נשעות ודעת. אמונת זה סדר זרעים. שואלים חז"ל, למה אמונת זרעים? סדר זרעים, למה קוראים לו אמונה? אומרים חז"ל, שמי ששותל יש לו אמונה, שהוא שותל באדמה ומאמין בחי העולמים שיגדיל אותו, שיצמיח אותו. מי הבטיח שיהיה גשם? מי הבטיח שלא יהיה שדפון וירקון? מי אתה? של מי הארץ? מי גרם לזה לצמוח? הרי בשכל, רבותיי, מי ששם גרעין באדמה, גם את מה ששם אין לו. זה נרכב. הרי לא צומחת שיבולת או שום דבר בעולם, מי שלא נרכב הגרעין באדמה, אז מתחילה הצמיחה. זה היגיון הפוך! השתבח שמו לעד.
יש כאן בעל הבית, אתה לא קובע כלום. לא על הכסף שיש לך בכיס, לא שיש לך בבנק, לא שיש לך בבית, אין לך כלום. לא יש, כי לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. ואנשים מרגישים עליונות, מי אתה? תתחיל להבין שהתבטלות זה הדבר הגדול ביותר בעולם. זה הקשר בין שמיטה להר סיני. מי שרוצה להגיע להר סיני, מי שרוצה תורה, שמיטה, ביטול. אני לא רוצה כלום. אני לא מבין כלום, לא יודע כלום, אני קטנצ'יק, ואני קטן הנשען על הגדול. אני כלום. יתוש שעומד על פיל, הוא מרגיש גדול כי הוא נמצא למעלה. אנחנו שהיום נמצאים, חזל אומרים, שאנחנו נמצאים היום על... על מי אנחנו נשענים? מה שכל אני יודע תורה, ממי זה? אני יודע משהו? זה אמר רבה, זה אמר רבה, זה אמר רבי שמעון בר יוחאי, זה אמר רבי מאיר בעל הנס. אז אנחנו ננסים על גבי ענקים. ננס על גבי ענק רואה טוב, לא? אימאלי, איזה גובה. אתה יודע, אתה עובד על הענק. אימאלי, אימאלי. תחשבו לכם רבותיי, יש בניין בדובאי, הכי גדול בעולם, כמדומני הכי גדול בעולם, כמדומני שזה 274 קומות, זה משהו בערך, הגודל שלו כמדומני 850 מטר. אתם יודעים מה זה? למות שם בקומה האחרונה? זה מה 850 מטר? זה גובה של מטוס. אתה מסתכל למטה, בני אדם, אתה לא רואה גם בתור ג'וקים, אתה לא רואה קינים אולי. אני יודע מה אתה רואה. אתה מסתכל למעלה, אתה בתוך העננים. אם גרד לך אגב, אתה יכול לגרד אותו בירח. אתם יודעים מה זה? זה מטורף! איזה גובה! תראה איזה גובה! תראה מה הולך כאן! תראה איזה בניין! תראה איזה עוצמה! הגענו לגבעים, עלינו לירח, יש לנו טנקים, מדברים עם אייפון, אפשר לראות בטלפון מה שקורה בעולם. וואלה, תראה את המלחמה בלייב, מה קורה עכשיו ברוסיה, בבקשה. מי מדבר כבר על המלחמה הזאת? כל יום זה אמת, זה אמת, יאללה, משעמם. נגמר לנו. אוכלים אחד את השני. תראה איזה גובה שהאדם נהיה. יש לך אטום, אתה לוחץ, השתבח שמו לעד, אתה עושה... אנשים אומרים איזה אטום, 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 אנחנו יש לנו פצצת אטום, אה? איזה חזקים אנחנו. אתם יודעים שהמדענים אומרים, תקשיבו למדענים, המים שלנו בים עלו במשך תקופה של, אני לא זוכר כמה שנים, תקופה האחרונה של, לא 20-30 שנה, בשלוש מעלות, וזה המון. אתה שואל את עצמך, שלוש מעלות, מה אתה מסתלבט? תקשיבו טוב. הם אומרים שכדי לחמם את הים, במעלה אחת צריך... במשך, אני לא זוכר כמה זמן, שנה או שנתיים, לראות, לא זוכר את המספרים, תסתכלו אם אני טועה, 10,000 פצצות אטום כל שעה, במשך שנים, להעלות את כל האוקיינוס במעלה אחת. אתם חושבים, מה זה? אתם חושבים את האוקיינוס, לא חושבים שאתה מדליק גז? מה זה, סיר? אתם יודעים כמה מים? מי יכול להעלות? אתם יודעים מה זה? להעלות את זה במעלה אחת, זה מטורף! יש לנו פצצות, לי, אתה יודע מה הולך במרכז השמש? בקצה השמש 6,000 מעלות, במרכז של 1.5 מיליון מעלות. אתה יודע איזה פיצוצים של אטומים יש בפנים? מישהו יודע מה זה כוח שיתנה עולם שיש לבורא יתברך, מה יש בתוך הרי געש? מה יש בסופות? מה יש ב... מטורפים אנחנו! מי אנחנו שכוחו גבורתו מעלה עולם? אנחנו, אנחנו, מי בכלל לך סתירה עם סופת בוץ לוקחת כל המדינה? צונמי אחד, צונמי אחד, כמה אנשים מתו אז? 400,000 איש. צונמי קטן, היה מסע אפצ'י. אבצ'י אחד, ככה, בקטנה, הוא לא הצטנן הרבה, זה היה ככה צינון קל. אם היה מקיים, היה מקבל קורונה, הוא היה לוקח את כל רוסיה לטיול. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? אם היום, רבותיי, בארצות, באלסקה, הולכים באמת לכל ה... אתם יודעים, יש שם הקרחונים? הגודל שאתה רואה בחוץ זה אפילו לא עשירית מה שלמטה. רבותיי, אם מפשירים, אתה רואה את ג'ו ביידן שוחה לישראל. היי, פהל, פהל. תשחה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם מה הולך בעולם? בטורף! אנשים אני, מי אתה? תגיד לי. יתוש כדמחיה, אפס. איך אתה לא מתבטל מול מי שאמר בי העולם? מי אתה? טיטוס? טיטוס? יתוש כדמחיה? יתוש ייקח אותך לטיול. ויתוש לקח אותו לטיול. אנשים מרגישים עליונות. אז קיבלת להיות ראש ממשלה. מה אתה חושב שלעולם חוסן? מחר בחורתם תקבל איתה את העוף החוצה. מי אתה? אדוני, אדוני אני קורא לו, לא אזכיר את המילה אדוני. זעזע. נראה לי שמי שיכול לגאול אותנו זה רק אחד, פרופסור חצרוני נראה לי. נראה לי הוא חזק. אנחנו נמצאים בדור של מטורפים, משוגעים. מה הוא כותב על הקבר של אמא שלו? מה הוא כותב על הקבר של אבא שלו? טוב.
סתם לגמרי. לא ידעתי מי זה בחיים, רק שבוע שעבר אורי, נראה לי, השתגעתי, אני רואה, בבון. זה בבון, זה לא בן אדם. הוא נראה כמו קוף. הוא מדבר שטויות, זה פרופסור. זה הדוגמה שלנו. איזה שטויות הוא מדבר, איזה שנאה יש לו בעיניים, איזה טיפש, שונא את העם שלו, אני רוצה להיות גוי. לך תהיה גוי, עוף מפה, מה אתה עושה פה בכלל? מי צריך אותך פה? לך לאוגנדה, מה אתה עושה פה? באתה עד פה בשביל להגיד שאתה רוצה להיות גוי? לך לאוגנדה, יקבלו אותך. שימו אותך ליד הקבר של לידיה מין דאדה. מה אתה עושה פה? אני אומר לכם, אני משתגע. רבותיי, אנשים טיפשים, נבערים מדעת ומדברים נגד השם. מילא היית נורמלי, אתה יכולת לראות אנשים שמדברים נגד התורה בזמן חז"ל. בואי נגויים ידעו תורה, היו שואלים שאלות, שאלות קשות, היו עונים להם. היום, תגיד לי, לדפוק אבנים, זה עשו חלל שבת, אבל אם מצית, איך הביתה, איזה שאלות שאפילו אמן לא שאל. אמן לא שאל את זה. אמן הבין שילדי ישראל מצילים את העולם, אמר לו, שידע לך בא הקומץ המנחה שלך וניצח 10,000 כיכר כסף שלי, אמן מודה במופיב שהתורה מצילה. הם צוחקים על תורה ונלחמים בתורה, זה אנשים יותר גרועים ואני לא יודע ממי. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, בשביל לקנות תורה צריכים ללמוד מה זה להתבטל. להתבטל פירושו של דבר לשים את כל הדברים שלנו בצד. אני לא מאמין בכלום. אני לא מאמין בבני אדם, אני לא מאמין בצבא, אני לא מאמין במשטרה, אני לא מאמין באף אחד, ריבונו של עולם אין עוד מלבדו, רק אתה. אתה ורק אתה, אתה ורק אתה, אין בעולם מישהו שיכול לעזור לי חוץ ממך. אין, אין. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני יבטחו. רק אתה ריבונו של עולם. תעזור לי באופן הפרטי ותעזור באופן הכללי. גאולה פרטית וכללית זה רק ממך. אף אחד לא יכול, זה לא שהם לא, הם יכולים לרצות עד מחר, הם לא יכולים. הם חסומים, הם סגורים. השם נועל להם את המוח. ואנשים חושבים, הוא יעזור לי והוא יעשה לי. במי אתה בוטח? במשען את הקנה הרצוץ הזה? על מה אתה נשען? אתה משוגע? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת זה, זה משגע אותי. בוא הנה, אתה... אני עוד פעם אומר לכם, אני גאה לומר לכם שאני אני שבוע שעבר שראיתי את עם ישראל בהמוניו בבר ברבים, זה עשה לי כל כך טוב. זה כל כך שמח אותי, הייתי כל כך מאושר עד לרגע ששמעתי את הפצצה הזאת של מה שקרה שלנו. זה כל כך שבר אותי וזה כל כך הזכיר לי שנכון, יש תורה אבל עדיין כנראה שאנחנו לא עשינו מספיק. אולי הרגשת איזה זכות דעת, איזה יופי אנחנו נראים, אבל עדיין אנחנו לא עושים מספיק. עדיין עם הכיסא שלך ליד חרק, בכיסא שלך ליד חרק, וזה לא מפריע לך שחבר שלך לא בא לשיעור ולא מתחזק. אח שלי, וקשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. עדיין אנחנו בבעיה. לא, לא, אל תתבלבלו, חברים. אני לא רוצה ולא צריך רייטינג. תפסיקו לבלבל לעצמכם את המוח, אני לא זמר. ואני הוכחתי את עצמי בזה. המקום הזה היה מפוצץ. וגם שהוא היה ריק, הגעתי לפה. יהוד, אנשים אמרו לי, הרב, לך מפה. הבן שלי שמואל אמר לי, אבא, עזוב שם, די, אתה רואה, זהו, הלך. אין, אין, יהוד מתה. הגעתי ליהוד, רבותיי, בהתחלה הייתי שם יותר מ-300 איש בימי שלישי, יושבים עד הכביש. נשים, לא היה להם מקום, יושבים בחוץ, גברים, עד הכביש, עד הכביש, אתם לא מאמינים, אני מדבר איתכם. אני בעצמי, רבותיי, אני מסרתי נפש. אני הייתי מגיע לשם לשיעור בהתחלה, כשהגעתי לשיעורים, אני הייתי מגיע לשם לפני כולם, כי לא אף אחד שיעשה את זה. אני לקחתי את המקום. הייתי שוטף שם, מסדר את הכיסאות, והלכתי, קניתי פח. מי שזוכר את זה, פח זבל כזה גודל חדש, הלכתי, קניתי ברז, חיברתי לו ברז, הייתי לוקח בקבוקים של פלסטיק, שם אותם עם מים קרים במקרר, היה נהיה קוביות קרח, הייתי חותך את זה, זורק את זה לתוך הזה, שם פטל ממלא מים, כל זה היה נגמר כל יום שלישי, כל הפח. הייתי מחלק לאנשים שתייה. יום אחד בא מישהו לשיר, אומר לי, אתה מנקה פה? אמרתי לו, כן. אז הוא ישב, חיכה לה, אומר לי, מתי הרב? אמרתי לו, עוד מעט. סיימתי לנקות, סדר את השתייה, זה נכנסתי לשבת, אומר לי, אתה הרב המנקה? אמרתי לו, בשעה 8 אני מנקה, ובשמונה וחצי אני הרב. לא, הוא השתגע. אני, מעניין אותי, אני עושה חשבון למישהו, אני בא לעשות תורה, אני אכפת לי ממישהו. אני הייתי במצב של יותר מ-300 איש כל יום שבוע. הגעתי למצב של 10 אנשים. אנשים חשבו שאני אלך, אמרתי להם, חבר'ה, אתם בולבלים. אני בא גם בשביל אחד. אני פה התחלתי, מפה אני לא זז. אנשים השתגעו. היום ברוך השם זה חזר ל-50, 60, זה מתחיל להתעורר. אנשים אמרו לי, הרב, אתה לא נורמלי. אמרתי להם, ברוך השם. אוי ואבוי אם הייתי נורמלי. אני רוצה להיות לא נורמלי. אברהם אבינו לא היה נורמלי.
הוא היה נורמלי, הוא היה כמו כולם. אחד היה אברהם, יש רק אחד כזה. רבי שמעון היה נורמלי? לא נורמלי. מי שיכול להגיע לרמות כאלה? לא, נורמלי זה כמו כולם, הוא לא כמו כולם, הוא מעל כולם. אני לא רוצה להיות נורמלי. לא רוצה, אני רוצה להיות תגידו לי, ביל גייטס נורמלי? ממש לא נורמלי. אילון מאסק נורמלי? הוא אוטיסט. הוא בכלל לא נורמלי. הוא לא נורמלי גם בראש וגם בזה, באוטיסט הזה, תראה מה עושה. ועולם רוצה להראות לך שאני רוצה גם מטאטא יורה. אמרו לי שהמכוניות טסלה שהוא המציא, זה מכוניות הרי חכמות ברמות שמטורפים, הוא יכול לנסוע לבד האוטו הזה. בטסלה, אם מישהו יש לו תקלה בארץ, הם מתקנים את זה משם. עכשיו, כל המהנדסים שיש לו שם, כולם חכמים, מטורפים בטסלה, אבל אם מתקלים בבעיה, קוראים לו, הוא מגיע. רק הוא יודע לטפל. טאק! והוא שם את היד והכל מסתכל. הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם הזה הצלחה. למה? אני לא יודע. זה חשבון שלו. אבל תדע לך, אני רוצה להראות לך מזה שתיתה. אוטיסט. כשהקדוש ברוך הוא רוצה גם אוטיסט, יהיה המיליונר של העולם. אנשים אומרים, אני, מה זה קשור, איך אתה נראה? יש אנשים נראים מיליון דולר, לא שווים שקל. יש כאלה נראה, לא שווה שקל, והוא מיליארד, בסדר. כי רק הקדוש ברוך הוא מחליט למי יהיה ולמי לא יהיה. יש כאלה חושבים, אני אקח את הכסף. תשען על האף, תעשה סלטות, אם לא מגיע לך כסף, הוא לא יגיע עד אליך. אם אתה רוצה שיגיע אליך הכסף, ואתה חושב שאתה תשיג אותו לבד, תחלום חלומות בלילה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהשדה שלך תצמיח, היא תצמיח. אתם יודעים מה הגמרא מספרת? היה חכם אחד, המסכת תענית מספרת, היה חכם אחד, כאמור, קראו לו רב, כמדומני זה רב קטינה. הוא היה בא לשדה, תקשיבו טוב, תשמעו מה שהוא עושה. הוא הולך בשדה ואומר, ריבונו של העולם, תקשיבו, תראו מה זה, יש לו ממטרות. ריבונו של העולם, תראה, הערוגה הזאת צריכה מים, זאת לא צריכה מים. זאת צריכה מים, זאת לא צריכה מים. היה יורד לו מים בערוגות שהוא ביקש, מה שלא, לא. אתם ראיתם פעם כזה גשם? פה יורד, פה לא יורד, פה יורד. מה זה? זה גשם של דוסים. ככה ביקש הרב. מה? ככה! ככה זה עובד! רבותה, אנשים שמחוברים למעלה, הם לא בעולם הזה בכלל. אז אתה מבלבל את השכל עם קשקושים, 50 שקל תרמתי, מה אתה מדבר איתי בכלל? תגיד לי. אם יש... רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, תלמידו הגדול של הגאון מווילנה, יש לו ספר שנקרא נפש החיים. נפש החיים הוא מדבר על, על כל העבודה של האדם בעבודת השם, על חיזוקים, ויש לו רוח החיים שזה פירוש של פרקי אבות. אתם יודעים מה הוא כותב שם בפרקי אבות? הוא כותב בפרקי אבות, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת, הוא כותב שם דע לך. כל הכסף שיש לכל העשירים בעולם זה כסף שאול, כולו שייך לבני התורה ולא להם, הוא לא שלהם. ואין להם רשות לאכול ממנו, וכל מה שהם אוכלים זה זכות לומדי התורה. והם אינם נוטלים להם, כל מה שהם לוקחים זה גזל בידם. שמעתם מה אני אומר לכם? כי כל הכסף יורד בגללם. אם יורד לעולם שפע, זה לא בגלל אילון מאסק, זה בגלל הלומדי תורה שלומדים פה ומורידים שפע לעולם. אם היו יודעים הגויים כמה שפע מוריד להם בית המקדש, לא רק שהם מחריבים, לא היו מחריבים אותו, אלא היו מקיפים אותו מדמים בעריות. אם היו יודעים החילונים מה מורידים להם שפע לעולם, לומדי התורה, לא רק שלא היו מורידים להם את הכסף, היו מעלים להם בכפלי כפליים. קוריאה, שמעתם על קוריאה? לומדים שם גמרא בקוריאה. גויים, למה? הם עשו חשבון ועשו בדיקה, רבותיי, בכל פרסי הנובל שהיו בעולם, הרוב זה יהודים. מטורף, מוח מטורף. מה זה השכל הזה? למה שהם נתן לנו שכל? אתה יודע למה? מה, בשביל שתעשה הייטק? למה לגוי נתן ידיים לעבוד? תראה, יהודי לא אוהב לעבוד. ככה ערבי? הוא יכול לעבוד חמי הבוקר עד הלילה עם התוריה. ככה יהודי? איפה אתה רוצה פה לעבוד? כל זה? כאילו כל, הכל? רגע, ומתי להתחיל? עכשיו? עכשיו, מה, בחום הזה? אולי נחכה קצת שירד השמש? טוב, אתה יכול להכין קפה? מה קפה? תתחיל לעבוד. אובי, אגב, אתה יכול להביא לי עוזר? אתה יודע מה, אולי אני מנהל עבודה, אני אגיד לו מה לעשות. יהודי לא בנוי לעבוד. אתם יודעים למה? אתה בנוי ללמוד עם התורה, עם השכל שלך. ככה רבי, פה, בוא. עובד עם התורה, אתה מסתכל, אתה אומר, בונו של עולם, אדם הוא בהמה, תושיע השם, זה אדם, זה בהמה, מה זה הדבר הזה? רבותיי, הם נולדו לעבוד. יהודי, לא. אתה רואה, יהודי לא אוהב לעבוד. למה? כי זה לא המטרה שלך, באת לפה ללמוד תורה. אתה באת ללמוד תורה, ידידי. זה המטרה שלך בעולם הזה, ללמוד תורה.
זהו, זה רבי שמעון יוצא מהמערה, רואה אנשים חוזרים, חורשים, איפה שהוא מסתכל ורבי אלעזר שורף את הכל, הוא לא מצליח להבין, תגיד, משוגעים. עוזבים חיי עולם, עוסקים חיי, תגיד, אתה נורמלי, מה אתה עושה? אתה יכול להרוויח מיליארדים בעולם הבא, אי אפשר לתאר את זה מכסף, זה בדיחה אפילו לא. ואתה משחק לי עם זורע, קונה, מוכר, תגיד, אתה השתגעת, שב תלמד. יש לו תירוצים. אבל אתם יודעים שאם תירוצים לא הולכים למכולת, שבאים לעולם הבא עם התירוצים, יופי, התירוץ שלך טוב, אבל אתה... אח שלי, עולם הבא אפשר לקנות עם תירוצים. מה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם? מה אתה הולך לעשות בעולם שם למעלה? כל אדם בעולם הבא נכווה מחופתו של חברו. כל אחד יסתכל מה חבר שלו קיבל, הוא קיבל קביעה. תראה מה הוא זכה ומה אני עשיתי. תראה איזה טיפש הייתי. תלמד תורה. תקיים את הייעוד שלך. לא אמרתי שלא תעבוד, מי שעובד תעבוד, אבל תשקיע את הזמן שלך בתורה, יש לך זמן ריק, לך תלמד, מה אתה עושה? קבעת עיתים לתורה, זו השאלה הראשונה שישאלו אותך בעולם הבא. הגמרא אומרת, השאלה הראשונה שישאלו, שנאמר, פותר מים ראשית מדון, אין מדון אל הדין, ואין מים אל התורה, שנאמר, כל צמא לכולם מים. הלמדת שאין תחילת דינו של אדם אלא על דברי תורה. קבעת עיתים לתורה. יהודי אחד הגיע לרב חיים קניאבסקי, עליו השלום. זכותי הגן על כל ישראל. אמר רבי, יש לו בעיות כאלה וכאלה וכאלה. אמר לו רב חיים, תקבע עיתים לתורה. אז הוא חושב שזה בגלל שרב חיים לא רואה אותו, אז הוא לא שם לב. אמר לו, כבוד הרב, ראו עם חליפה, מקבע. אמר לו, הרב, אני אברך. תקבע עיתים לתורה. אני לומד בכולל יום שלם. תקבע עיתים לתורה. לא מבין מה הוא אומר, מה קבע עיתים לתורה? אני לא קובע, אני לומד יום שלם. כבוד הרב, חילה, אולי הרב לא הבין, אני אברך. כן, הבנתי, אבל אתה לא קובע עיתים לתורה. אמר לו, מה, אני בכולל, מה לא קובע? אמר לו, לא. קביעת עיתים לתורה זה אפילו 5 דקות ביום שיהיה לך. מרן כותב בשולחן ערוך, יקבע עיתים לתורה, שיעשה לו עת שלומד בה, ולא יזיז את העת העיל לעולם. באותו שעה ילמד, ואפילו סבור להרוויח הרבה. שמעו לשון, מרן שולחן ערוך, אפילו סבור להרוויח הרבה בעת ההיא, לא יבטל. זה שאתה אברך זה יפה, אבל זה לא קבוע. צריך להיות לך שעה, 5 דקות ביום אפילו, שזה קבוע לא זז. כל אחד ייקח 5 דקות בלילה, הלו זה שמירה. אומר לו הרב, אתה רוצה להצליח, תעשה את זה. אני לא מאמין, תתחיל להאמין. גם אברכים צריכים לקבוע עיתים לתורה, תתחיל לו. 5 דקות. קח על עצמך 5 דקות, אח שלי, אתה רוצה להציל את העולם ואת עצמך? 5 דקות בלילה, תעשה לך שעה 12, 11, לא יודע, 5 דקות לפני השינה, אל תקבל יותר, 5 דקות. אם תעבור את ה5 דקות, זה לא איסור, יש כאלה חושבים שזה איסור דורייתא, קיבלתי 5 דקות, נהיה 6, השם ישמור, מקווה שהשם ימחל לי. נה, בול, חפסה, שוגע. אני פעמים שתגיד, אתה משוגע, תגיד לי, מה אתה עושה? תלמד! קח לך 5 דקות, שעה 11, שלום עניין אותי, 5 דקות האלה לא זזות. גם בשבת, גם ביום כיפור, גם בתשעה באב. תשעה באב, תלמד מסכת גיטין על החורבן. 5 דקות האלה לא זזות. זה יכול להיות חומש, זה יכול להיות משנה, זה יכול להיות גמרא, זה יכול להיות הלכה, זה יכול להיות ללמוד נביאים כתובים שאנשים חסרים בזה ברמות שאין דברים כאלה, לא יודעים מילה מה היה. לא יודעים כלום. לא יודעים מי זה היה אביה ומי זה היה אביהם. מי אלה היו? אני לא יודע. זה בנו של ירובעם וזה בכלל בנו של נכד של דוד המלך. הוא לא יודע כלום. למה לזה קרוא אביה וזה? הוא לא יודע כלום. תספר לו, תשאל אותו מה היה עם ירובעם בנבד. מה עשה ירובעם בנבד? מה קרה לו לירובעם בנבד? למה הוא היה כל כך תלמיד חכם עצום שאי אפשר לתאר אותו ולמה נפל? הוא לא יודע כלום. פתח ספרים, נשמה, תלמד. לא תלמד, לא תדע, תשאר אהבה על כל החיים שלך. וזה תורה שתגן עליך. רבותיי, אני אומר לכם, אנשים לא מבינים, התורה תשמור עליך. אורייתא אגונא מגנא ואצולא מצלא בין בעידנא דעסיקבא ובין בעידנא דלעסיקבא. אני לא רוצה להיות נורמלי, אני רוצה לעבור את הנורמה. אני רוצה להגיע לגבעים אחרים. אני רוצה להיות עבד השם. אני מוכן לוותר על הכל. לא משנה מה שזה לא יהיה. אני על כל מוותר כדי להידבק במי שאמר והיה עולם. זה פרשת שמיטה. זה פרשת שמיטה אצל הר סיני. אתה רוצה להגיע לסיני? אתה רוצה להגיע להר סיני לקבל תורה? תפטר. על מה? הכסף שלך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך ובכל לבבך בשני יצריך. ביצר טוב וביצר הרע. בכל נפשך,
אפילו נותן נשמתך. תהיה מוכן למות למען השם. גם אם קחו לך את הראש, שיקחו. שיקחו את הראש. את הנשמה אף אחד לא יכול לקחת. הנשמה תשוב אל האלוקים אשר היא נתנה. יש סופרת, יש חוקרת אחת בארצות הברית, קוראים לה קובלר רוז. גויה. חקרה יותר מ-3,000 מקרים של מוות קליני. בעולם בכלל נחקרו 3 מיליון. שמעתם? 3 מיליון מקרים של מוות קליני. כולם אותו דבר. כולם מתארים את האור האינסופי שפוגש אותם, את היציאה מהגוף, הם רואים מלמעלה. בן אדם עיוור. היא אומרת, אני תחקרתי את המקרה הזה, בן אדם עיוור. מלידה. לא ראה בחיים שלו כלום. תקשיבו טוב. מת. היה מת קליני. הוא נמצא מעל הגוף. אין. הרופאים בודקים, אין דופק, אין פעילות מוח, אין כלום. מת, מת, מת. מוות מוחי, מוות זה, מוות, מוות, מוות. אין, מת, הכל מת. אפילו הנעליים שלו לא מתו. אין, בנעליים אתה לא תמצא דופק, אין כלום. הוא חזר לגוף, הוא סיפר לרופאים איזה צבע חולצה הם לבשו. הוא לא יודע מבין בצבעים. איך הם היו נראים. איזה בלורית היה לאהוב, זה היה עם קרחת. וזה היה לו משקפיים בצבע זהב. הם השתגעו. מסתבר שאדם חי, הוא נכה, וכשהוא יוצא מהגוף, נגמרו המגבלות. אין לו בעיה שאין לו יד, יש לו פתאום הכל, יש לו עיניים, הוא רואה הכל. זה נשמע, זה כבר לא משהו גשמי. הכל חזר לעצמו. היא אומרת, על הכל אני עקבתי וחקרתי. היא אומרת, אבל כשאני עצמי, היא עצמה עברה מוות קליני. היא אומרת, שמה זה כבר היה החותמת האחרונה, היא בעצמה ראתה הכל. יש מישהו שלוקח את זה למקום טוב. הוא מבין, נכון, מתים. הייתי השבוע, שלחתי לנחם, מה אתה יכול להגיד? אתה יודע, אחד הדברים הכי קשים בעולם. מה תגיד להם? יתומים, אלמנה יושבת מולך, אומרת לי, כן, הרב, זהו זה. זכינו, היא אומרת לי, זכינו! מבינים שאנשים יראי שמיים, עבודה השם, ערבי השם, זכינו. היא זכתה שהקריבה את בעלה להיות קדוש. מה אתה יכול להגיד לאנשים כאלה? תגידו, שבורים מרסקים. אתם יודעים מה אמרתי להם? אמרתי להם, חבר'ה, סיפרתי להם, מה שסיפרתי לכם עכשיו על קבלי רוס, אמרתי להם, חבר'ה, אנחנו לא צריכים אותם. אנחנו יודעים שחזל אומרים את זה, הגמרא אומרת, אתם יודעים, כתוב בשולחן ערוך, הלכה. כל 3 ימים צריך ללכת לבית הקברות לבדוק אם המת לא קם. למה? יכול להיות תוך 3 ימים יכול לקום עדיין. אחרי 3 ימים לא יקום יותר. וזה היה בזמנם שהם קוברים בכוחים. היום שמו עליו את האדמה, גם אם תשים חי הוא לא יקום. הוא לא יצא משם. היום סוגרים עם רב בריח. פעם זה היה כוחים, אז אפשר עוד היה, אז הולכים לבדוק. 3 ימים מצהלכה, חייבים ללכת לבדוק, אולי הוא קם. אתם מבינים מה שזה? הם לא ממציאים כלום. זה זוהר, זה גמרא, זה דברים שכתובים אצלנו במפורש, שאני לא צריך אותם, שעשו מחקר שיש השארת הנפש. מה אני צריך אותך? יש לי את התורה, כתוב כל שחור רגל בלבן. אמרתי להם, חברים, אבא שלכם לא מת, אבא פה. רבותיי, הוא נמצא שם, הוא רואה אותם, הוא שומע אותם, הוא מצטער איתם ביחד, הוא כואב את כאבם, הוא רוצה לדבר, אין לו רשות, הוא מדבר, אבל לא שומעים אותו. אמרתי להם, הוא פה, אבא לא מת, אבא כאן. אמרתי להם, אבא יותר חי מאיתנו. רבותיי, הוא יותר חי מאיתנו. אנשים מרחמים עליו, מסכן גרזן בראש, אח שלי, הראש, במילא בסוף יישאר בקבר. אם לא עכשיו, עוד כמה זמן. אבל האיש הזה זכה להיות קדוש, השם יקום דמם. רבותיי, זה אנשים שישר לגן עדן, והגמרא אומרת, אנשים כאלה, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה להם חכה לו, אי אפשר לתאר את המחיצה שלהם בגן עדן. אנחנו מרחמים עליהם, בואו נרחם על עצמנו קצת. מסכן מי שנשאר פה וחוטא, זה המסכן. ירזן בראש, נגמר הסרט, יח שלי, נגמר הסרט, נגמר הסיפור, זהו. יאללה. אדם לא צריך לבקש, אדם צריך לבקש לחיות, לעמוד כחבר, לספר מעשה, אני צריך לבקש את השם, לעבוד אותו ולמלא את השנים. אבל כל אחד מאיתנו, מי ששאל אותי שאלה, הרב, תגיד לי, מה, עכשיו הוא מת? מסכן, הוא לא הספיק. כמה הספיק ללמוד תורה? זה הפסד. אמרתי לו, אתה טועה. למה אתה טועה? תדעו לכם, אם אדם, תראו מה זה כוח של רצון. אם אדם מוכיח לקדוש ברוך הוא שכל יום למשל הוא לומד 3 שעות. 4 שעות. הזמן שיש לו הוא לומד. והוא מתפלל בכוונה כל יום 3 תפילות והוא שומר על כל ההלכות. אם באמת מהשמה הוא צריך לחיות את גיל 80 ובא בן עוולה הזה וקטע לו את ימיו באמצע. קטע לו את ימיו. בשמיים הוא מקבל שכר של 80 שנה עבודת השם. אתם יודעים למה? כי גלוי וידוע. אני אספר לכם סיפור מה היה עם רבנו הארי. רבנו הארי, כידוע לכולם, מי שעובר ליד רבנו הארי, או שהיה צריך לברוח, או... אח שלי, רבנו הרי הולך להגיד לך את כל העבירות שעשית מהגלגול הזה, גלגול קודם, הוא אומר לך כל מה שעשית. אנשים מפחדים לעבור לידו.
היו עוברים כביש בורחים. הם אחד אחד אמר, בוא נראה, מה הוא יכול להגיד לי? זה דברים שאני ראיתי במו עיניי, אני ראיתי. הרב חשין, עליו השלום, היה מגיע ללמד, היה נותן שיעור בליקוטי מוהר"ן, היה יושב, היה לו פנים של מלאך השם, פנים של תינוק, כן, דברים כאלה. הוא ישב בשיעור, בפרדס כץ, מלא אנשים יושבים, ופתאום נכנס בן אדם אחד עם כפכפים כאלה, מי שזוכר את הכפכפים האלה מהאור עם הנעצים מסביב, מהעץ, קלק, קלק, שטלטלים עד פה, נכנס קלק, קלק באמצע השיעור. מסתכל על הרב ככה, מה כאילו להסתלבט? תגיד לי, הוא אומר, אני שמעתי שאתה רואה דברים, אתה יכול להגיד לבן אדם עליו מה הוא עשה, יאללה נו. לא, רצו לתת לו בוקס. מה לא רב, אתה באמת רוצה שאני אגלה לכולם פה מה עשית אתמול בלילה? מה אתה יכול להגיד? טוב, אתה מרשה לי? אומר לו כן. אבל אתמול בלילה אתה היית עם אשת איש, נכון? הוא נהיה לבן כמו הסיד. אתה יודע מה קרה לו? הוא התעלף. מה לא, שב, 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 שב פה, אחרי זה נדבר איתך. וואה, מה הוא עשה לו, הרגע דיבר את ההוא, בכה את הדחת החיים שלו. אבינו הארי אומר לאנשים, אומר לאיש אחד, הוא בא אליו, אומר לו, תגיד לי מה עשיתי. אמר לו, את כל העבירות שזה כמעט פת. אמר לו, אתה יודע מחכה לך בשמיים? לונה פארק, רכבת שדים, רכבת הרים, גלגל ענק. אל תשאל, אתה הולך אח שלי לחגוג. אנקונדה אפילו הכינו לך. אל תשאל. אבל רבינו הארי, כדאי לך לתקן עצמך בעולם הזה. מה התיקון שלי? אתה יודע, נתן לו מספר טעניות, צריך לחיות מום תושלה רק בשביל לטענות. אמר לו הרב, אני מוכן לטענות מהיום עד סוף העולם, רק תוציא אותי מזה. אמר לו כך, תקשיב אותו. הוא התחיל לטענות יום, יומיים, שלוש, הכל בדבקות עצומה. הוא נפטר אחרי כמדומני שבוע או שבועיים. באו לרבנו הארי, אמרו, מסכן הרב. אמר להם, מה מסכן? אמר לו, הספיק לעשות את התיקון באמת. אמר להם, בשמיים, הוא גמר את התיקון. אמרו לו, למה? אמר לו, כי אני יודע. אני יודע על, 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 על הרצינות שלו, ובשמיים ידוע שאם הוא היה ממשיך לחיות, הוא היה ממשיך לעשות את זה. וכיוון שהוא כך קיבל על עצמו, והוא מת, הוא לא הצליח, הוא לא הספיק, בשמיים זה כאילו עשה את הכל. כך אומר רבנו הארי. הוא אומר, הגיע לשמיים נקי, כך אומר. זאת אומרת שאם מישהו עכשיו נמצא בעולם הזה, ובאמצע קטרו לו את הדרך, והשם יודע שיש לו המשך, תפדל, רבנו הרב חידה כותב. אנשים אומרים, למה אתה לא לומד תורה? אין לי זמן, אני עובד, אתה יודע, ענייני וזה. אוקיי, אומר הרב חידה על הפסוק, אני כי אקח מועד, אני משארים משפוט. מה זה כי אקח מועד, אני משארים משפוט? אומר הרב שבועות, אתה יודע מה, בוא ניקח את המועדות. יש פסח, יש שבועות, יש סוכות, יש שבתות, בוא נראה מה אתה עושה במועדות. מה עשית במועד? עבדת? חס ושלום, אני דתי. חזק וברוך. תגיד לי, מה עשית בזמן הפנוי שלך בחג? עיתון ידיעות אחרונות, ידיעות שתיים שאמר, ידיעות התומעה שתיים שאמר בה, מעריב הערבים שלו בחוכמה, לאישה, לג'וק, לכלב, לאחבר. אמר לו, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תראה, עכשיו שאני רואה שהיה לך זמן פנוי, מה עשית בו בשבת, אז כנראה שגם ביום חולים היה לך זמן, היית מתעסק עם העיתון. אין לך כלום, לך מפה. אבל אם האדם בזמן של שבת ובזמן שיש לו ימים פנויים הוא עוסק בתורה, אומר כשבחור, הנה אני רואה, שכשיהיה לך זמן פנוי למדת תורה, סימן, שאין לך זמן פנוי בימי החול גם הייתה לומד תורה, אבל לא לך זמן, נותן לו שכר על כל ימי השבת והחול גם יחד, כאילו עסק בכולם בתורה, שמעתם איזה יופי? מבין על הרעיון, תתחיל לפתוח את האוזניים שלך, יש עסקאות טובות עם הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לדעת איפה להשקיע, תהיו גברים, תשקיעו נכון. בור עולם יהיה בעזרנו. זכה אותנו באמת רבותיי להיות אנשים שמוכנים להקריב הכל למען השם יתברך בו. הקדוש ברוך הוא אמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו. בעזרת השם בקרוב יהיה יום האדמה, ייקח את כל המחבלים לתוך האדמה, בפנים. שהוא שוחק אומר הדק, תה ותה ודק. תהיה להם כפות שם, לא ישיר בהם שריד ופליט. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. חזקו ואמצו פתיחת ההיכל, רבותיי מי זוכה היום. אני רק חוזר ואומר לכולם, רבותיי. לפני חג שבועות כתוב שיש מצווה לעשות הכנסת ספר תורה, דבר גדול. אני יכול להציע פה לכל אחד משהו יותר גדול מהכנסת ספר תורה לפני חג שבועות, הצעה ענקית. יותר מלהכניס ספר תורה להיכל, זה להכניס בחור לישיבה. רבותיי, באים לנו מלא בחורים חדשים עכשיו אל פרט בספר לישיבה, אבל ביטולים של הוראות קבע מפעם ועד אחר כך. רבותיי, אנחנו נמצאים במצב לא קל. לא קל. אני הפעם לא עובד לי בדיד בחיין, אבל אני אומר לכם, לא קל. אני מבקש מכל אחד, מי שרוצה לפני חג שבועות, לזכות לתורה, לזכות ליראת שמיים, לזכות לבנים צדיקים ולהגנה מהקדוש ברוך הוא. לא ביטוח סנה ולא ביטוח גרביים יכול לעזור לך. שלא יקעו אותך איזה מחבל, או שחס ושלום לא תקבל בדרך איזה חס ושלום איזה דבר. מי יכול לשמור עליך זה התורה. זהו זה. זה הדבר היחידי שיכול לשמור עליך ולבני ביתך. רבותיי, תעשו הוראת קבע.
תעשו רעת קבע לישיבה, תעזרו לנו, רבותיי, אנחנו רוצים, אנחנו, מי שיראה את הישיבה שלנו לא יאמין, רבותיי, אין דברים כאלה, אני אומר לכם, ישיבה קטנה, מי שיכנס לא יראה בחיים, יש לו רגע שמישהו מדבר, כולם לומדים בהתמדה מפחידה, כיף לראות את זה, מבהיל, כל מי שבא אומר לי, הרב, אני לא מאמין שיש דברים כאלה, לא מאמין, בתקופות שבישיבות, לפני בין הזמן, אם יש קצת רפיון, אצלנו אין דברים כאלה, רבותיי, עד רגע אחרון, כולם לומדים כמו הרעיות, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, אני אומר לכם, מי שיבוא יסתכל, יבין על מה אני מדבר, אתה משקיע פה כסף במשהו בטוח, זה רק הישיבה, זו הישיבה, וזה הכל, וזה כל הפעילות שלנו, וזה הכל, הכל אתה שותף, זה משהו שאין לזה מחיר, אני אומר לכם, אדם יבוא לעולם הבא עם רות השערות שלו, למה לא השקעתי במקומות הנכונים הללו? חברים, אני מבקש מכל אחד שאין לו רעת קבע שיקום ויהיה גבר ויגיד הרב אני רוצה לעזור, אני עושה רעת קבע מעשר, מעשרות אני רוצה לתת לך, את כל המעשר לישיבה. הכרת הטוב שלך, תעזור לנו, אתם יודעים כמה חורים יש לנו. אני מבקש מכולם רבותיי להתעורר, יש לך רעת קבע הרב אני רוצה להגדיל אותה, מגדיל ישועות מלכור, תעזור! תעזור, מה קרה? מה קרה בשביל מה שהם נותן לך כסף? תעשה איתו צדקה, תעשה איתו תורה, אתה תקבל כפל כפליים וגם שמירה. לכן אני אומר רבותיי שאנשים ככה יהיו קצת גברים, תהיה גיבור. תגיד הרב, אני רוצה לעזור, אני רוצה לתת את כל המעשרות שלי, יש לי 7,000 שקל, 700 שקל הוראת קבע אני רוצה לעזור. אדם הזה, אני שומע רבנים, יש להם הוראת קבע 20,000, 15. אנשים עושים לי ביטולים על 50 שקל. על 70 שקל, רואים לי זה הרבה, הם לא עומדים בזה. אתה לא עומד, תשב. מה אתה לא עומד? מישהו מבקש לך לעמוד? מה אתה צריך לתרום בעמידה? תשב. מה אתה, באמת? קצת רצינות, אחים שלי. אני מבקש מכל אחד רבותי להתאמץ, ותדעו לכם, אתם לא עושים לי טובה. אני מודיע פה לכולם, אף אחד לא עושה לי טובה. אני מבקש ממכם להיות מלווים לקדוש ברוך הוא. מה אתם אומרים? רק אנחנו מבקש ממך הלוואה, אתה מוכן לתת לו? אבל לא של העולם, זה שלך. מה כתוב? מלווה השם חונן דל. כך אומרים חזל. מי שמלווה להשם, נותן לדל כסף, זה דלים. כל הבחורים שבאים לישיבה זה דלים. אין להם כסף. רבותיי, כל ישיבה, כל בחור שנכנס משלם 1,000, אני משלם על הבן שלי היום, עומד בישיבה, 1,100 שקל כל חודש. זה הסכום שאני משלם לילד בישיבה. אצלי בישיבה היו צריכים לשלם גם לפחות את המחיר הזה, בשביל שנחזיק אותה. מה זה? זה בחינם? כל האוכל, כל הדברים, שבתות, דמי כמה כסף? אצלי בישיבה כמעט כולם, אפשר לומר אפילו כולם, אחדים אולי משלמים גרוש וחצי, אין, אף אחד לא משלם, למה? ההורים שלהם אומרים, לך לעבוד, מה אתה בלבל איתם, מישהו מחכה לישיבה, ההורים שלהם חילונים, לך מפה. אז מה אני אעשה, אגיד להם, אל תיכנסו לישיבה, שב! ואנחנו צריכים ללכת ולקטט רגליים ולבקש מהאנשים, ואני לא עושה את זה אפילו, אני לא יוצא לשום, לא תראו אותי עם שום רבי התרמה, אני לא עושה את זה. אני הולך לתת דרשות והולך הביתה, אני לא נותן אף פעם את הדברים האלה. מה אני מבקש ממכם? תהיו גיבורים ותגידו לי, הרב, אנחנו רוצים לעזור לדבר הזה, וזו זכות שלכם. אף אחד לא עושה לי טובה, זה טובה לעצמו, גומל נפשו יש חסד. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל העוזרים והמסייעים.